היוש. טוב, אז הרבה מכן כבר משתמשות במוצר הזה בהמלצתי, ואני מקבלת מכן כל כך הרבה פידבקים מתלהבים, שאני באמת חייבת רגע להרחיב עוד יותר על המוצר למי שעדיין לא נחשפה. המסכת שיער המשקמת שאני משתמשת בה ב4 חודשים האחרונים. זה מוצר כל כך מיוחד כי הוא גם 100% טבעי, והוא לא מעמיס עוד כימיקלים על השיער שלנו. כי הרבה פעמים באמת השיער שלנו עובר כל כך הרבה טיפולים כימיקליים והחלקות, והדבר האחרון שאנחנו צריכות זה לשים עליו עוד כימיקלים. היא גם באמת משקמת, היא עושה את העבודה, ולא רק שעושה את העבודה, היא עושה את זה בצורה הכי מדהימה שיש. רוב המוצרים שמוכרים לנו בשוק הם לא טבעיים, הם מלאים בכימיקלים, דברים שלא באמת טובים לשיער שלנו. השיער הטבעי שלי הוא מטולטל, ואני התחלתי לעשות החלקות לפני בערך 3 שנים. התדירות שאני עושה החלקה היא מאוד גבוהה, כי באמת צומח לי שורש מטולטל, ואני כל איזה 1-2-3 צריכה להחליק אותו. יש איזה הרבה כימיקלים על השיער. ובנוסף אני גם עושה עיצוב בחום על בסיס יומי, אני עושה פנים, אני עושה מחליקים, אני עושה בייביליס, שזה מאוד צורף את השיער, ובאמת חיפשתי מוצר שהוא אינטנסיבי, שישקם לי את השיער, ושבנוסף יסייע לי עם הנשירה, יפחית לי את הנשירה. אחד הדברים שהכי חשובים לי במראה שלי זה שהשיער שלי ייראה בריא ומבריק. אני באמת שמה בעדיפות עליונה לשקם אותו ולטפל בו. אני חופפת גם בשמפו ובמסכה שלהם. המוצרים מתאימים לכל סוגי השיער, גם לשיער שעבר החלקה, גם למטולטלות, גם לשיער צבוע. במיוחד לשיער שצריך שיקום, אם זה שיער יבש, שרוף, פגעו מכל הטיפולים הכימיקליים, ההחלקות, צבע. ואתם באמת תראו שינוי כבר מהטיפול הראשון. אני משתמשת במוצרים האלה כל חפיפה, שזה יוצא בערך 3-4 פעמים בשבוע, ופעם בשבוע אני עושה את הטיפול עם התרמוקאפ, שגם אותו אפשר להשיג באתר שלהם. זה בעצם כובע טרמי שאני שמה במיקרו לדקה ואז שמה על הראש ל10 דקות בזמן שהמסכה על השיער. את המסכה שמים מפה ומטה, כמובן לא לשים על הקרקפת, ואני נשארת עם הכובע 10 דקות, מורידה ושוטפת. זה אני עושה פעם בשבוע, חוץ מזה אני משתמשת במסכה רגיל כל שאר השבוע. אז התרמוקאפ זה ככה למי שרוצה טיפול יותר אינטנסיבי, שמרגישה שהיא צריכה את זה. אחד היתרונות העיקריים של התרמוקאפ זה שהוא באמת פותח את זקקי השערה ומאפשר לויטמינים ומינרלים לחדור לשיער, והוא ממריץ את זרימת הדם ומעודד צמיחת שיער. רוצה רגע להראות לכם את השיער שלי. אני אחרי חפיפה ולא שמתי כלום על השיער אחרי המקלחת. תראו כמה הוא נראה בריא ומלא ברק, והוא הכי רך בעולם. באמת, כל פעם שחברה נוגעת לי בשיער היא לא מאמינה כמה השיער שלי רך. מאיפה אפשר להזמין את המוצרים? יש לטיילואני אתר ישראלי, יש לנו קוד הנחה לאתר. מי שרוצה להתנסות ולהבין במה מדובר, אני מאוד ממליצה על הערכה שבאמת מגיעה עם הכל. שם גם את התרמוקאפ, גם שמפו, גם מסכה, וגם כובעים חד פעמים למקלחת, ומברשת שיער. זה ככה מארז משתלם שמגיע בו הכל. או שאתן יכולות באמת להזמין מוצרים בודדים, רק את המסכה, רק מסכה ושמפו, מסכה וטרמוקאפ. אני גם אציין שכמובן שהם לא עושים ניסויים בבעלי חיים, אני עובדת רק עם חברות שלא עושות ניסויים. אז באמת כל חברה שאני ממליצה עליה, תדעו שזו חברה שאושרה על ידי פטה, והלוואי באמת שעוד חברות ירימו את הכפפה ויתחילו לייצר לנו מוצרים כאלה איכותיים וטבעיים ברמה הזאת. זהו, אני שמה לכם את הקוד הנחה על המסך, פשוט תכתבו טיילואני בגוגל וזה ייקח אתכם לאתר הישראלי, ואני מחכה לתמונות שלכם של לפני ואחרי, תמונות של התוצאות. אני פה לכל שאלה, אתן מוזמנות לכתוב לי בתגובות או לפנות אליי באינסטגרם. נתראה בסרטון הבא.